גידי, מה אתה עושה? גידי, אני לא ראיתי כלום. את ראית יותר מדי! גידי, בבקשה. גידי, לא. תעשה את זה. בבקשה. בבקשה, לא. נו, אז מה אתה רוצה? מציצה או זיון? זה לא זה ולא זה, יש משהו אחר שאני רוצה שתעשי בשבילי. שמע, אם זה קטע של סטיות, אז זה לא בשבילי. חכי רגע, זה עבודה קלה, כמה שליחויות שאת צריכה לעשות בשבילי, ואת לא תצטרכי למצוץ לאף אחד. מה אני צריכה לעשות? על מה אתה חושב? קשה לי שאת במקצוע הזה. הלוואי ותעזבי אותו. אתה יודע שאני לא יכולה לעזוב. לא, ממי, זה הכסף. אני אשלם לך, אני אשים 200 שקל ביום. איך כסף? לעצמך אפילו. ממי, 200 שקל לא יספיקו לי כלום. אני שולחת כסף כל חודש לרון שוב. אתה יודע את זה. אז נמצא עבודה. לא יודע, נעזוב את הארץ. נעשה משהו, ממי. אני לא יכול, אני אוהב אותך, חיים, אני לא יכולה להפסיק עם העבודה הזאת. אני לא יכולה. אני צריכה לשלוח לרון שוב כסף כל חודש. אין סיכוי שאני אעזוב את העבודה הזאת. לא עכשיו. 200 שקל בחודש ממש לא יעזרו לאף אחד. אז נמצא פתרון אחר. אני מכיר את העבודה הזאת. אני יודע מה זה אומר להיות ברחוב כל היום. בבקשה, אהובה שלי. ניקול, זאת החבילה. את נוסעת איתה לרחוב זבולון ביפו, שם יחכה לך האיש קשר שלנו. דיר בלק, את לא נותנת לו כלום מהחבילה הזאת עד שהוא לא נותן לך את הכסף. גידי, אתה תיסע אחריה עם האוטו, אתה תראה שהכל בסדר, שלא עושים לה כלום. קח את זה, אולי אתה תצטרך לזה. אל תעשו לי פדיחות, למה מדובר בהרבה מאוד כסף. מה, גידי? התחלת למרוח אותי? למה לא אמרת לי על העסקה מחר? על איזה עסקה אתה מדבר? אתה תפסיק כבר לערבב אותי, אה? תדע טוב מאוד על איזה עסקה אני מדבר. תקשיב לי טוב. אם לא תתחיל לשתף פעולה, אתה תשב את כל 7 שנים שלך בפנים. הבנת? נו, דבר. מתי זה קורה? אני לא יכול לעשות את זה. אני לא יכול לעשות את זה. בואי נעזוב את הכל, בואי נברח. תפסיק לדבר שטויות, בסדר? אני לא מדבר שטויות, אנחנו מסכנים פה את החיים שלנו. אתה יודע שאני צריכה את הכסף הזה, אתה יודע שיש לי את רון שוב. מה נראה לך שניסו לא ימצא אותנו? קושט של האמא של ניסו כבר. אנחנו מסכנים פה את החיים, את יכולה למות, אני יכול למות. והחיים שלנו לא חשובים, והאהבה שלנו לא חשובה. אנחנו חייבים לעשות את זה, אני לא יכולה. לאן אתה הולך? בסדר. תגיד לי, מה זה המכשיר הזה? מה, אתה עובד עם המשטרה? תגיד לי, מה, אתה משוגע? מה, אתה רוצה להסגיר את כולנו? מה זה, לאן אתה נוסע? צאי מהאוטו. צאי מהאוטו. ניקול, צאי מהאוטו. אמרתי, צאי מהאוטו. אני אמרתי שתצאי מהאוטו עכשיו. גידי, מה קורה? לא מעניין אותי עכשיו. גידי, מה אתה עושה? גידי,
גידי, בבקשה. גידי, אני לא ראיתי כלום. את ראית יותר מדי! אני לא אספר לאף אחד. אני לא אספר לאף אחד. בבקשה. בבקשה לא. בבקשה לא. יש לי יד, אני רק צריכה את הכסף. אני רק צריכה את הכסף. אני אוהבת אותך,